מאחורי הצלילים בגלי צהל, בכל שישי בערב אנחנו כאן צוללים אל תוך עולם מוזיקלי ייחודי, והפעם במרכז התוכנית המוזיקאי המצרי מוחמד עבד אל-והאב. אם אכן הוא נולד בשנת 1902, כפי שגורסים מקורות אחדים, אז הוא יציין השנה 120 שנה להולדתו. על תאריך הלידה אין הסכמה גורפת, אבל על תאריך הפטירה יש, 4 במאי 1991. בכל מקרה מדובר באחד המוזיקאים הנודעים בעולם הערבי, מי ששינלה לחלוטין את פניה של המוזיקה המצרית, ובעקבות זאת את אלה של אחיותיה בארצות ערב השונות. אוכתה לספר על מוחמד עבד אל-והאב ועל יצירתו, אנחנו מארחים הערב את אריאל כהן, מנצח, סולן, נגן כלי הקשה והמנהל המוזיקלי של תזמורת פירקת אל-נור, שסיימה לאחרונה סיבוב של קונצרטים מיצירותיו של עבד אל-והאב. שלום אריאל ותודה שאתה איתנו. שלום ותודה לכם על האירוח. את התוכנית הזאת אנחנו מקליטים ביום חול. אריאל, מה היצירה הראשונה של מוחמד עבד אל-והאב שנשמע? אז היצירה הראשונה שנשמע היום זה בעצם אחי באשת אל-חוריה. אני כל כך אוהב את החופש. אחי באשת אל-חוריה זה באמת אחד השירים היותר מפורסמים של עבד אל-והאב, מתוך סרט קולנוע כמובן. אני חושב שהמאזינים שלנו כבר בצלילים הראשונים ישמעו ציטוט מבטהובן שכולם מכירים, וזה בעצם נקרא לזה המיוחדות של עבד אל-והאב, לקחת ציטוט ממוזיקה קלאסית מערבית או מקלאסיקות אחרות בעולם, ופשוט להביא אותה אל תוך המוזיקה הערבית ולשלב אותה עד שאתה לא מרגיש את ההבדל כבר. ומי מנגן ושר? מי שמנגן זה תזמורת פירקת אל-נור, ומי ששר שם הפעם זה אני. אז עם השיר הזה, אחי באשת אל-חוריה של מוחמד עבד אל-והאב, תזמורת פירקת אל-נור, האורח שלנו אריאל כהן, אנחנו מתחילים. عشت الحرية أحب عشت الحرية زي طيور بين الأغصان مدام حبيبي حواليا مدام حبيبي حواليا كل البلاد عندي أوطان مطرح ما يجي في عيني النوم أنا وأنا مرتاح الفم مطرح ما يجي في عيني النوم أنا وأنا مرتاح البال وغير الحال يوم عن يوم مادام أشوف قلبي ميال אשת אל-חוריה, פירקת אל-נור, מנגנים ושרים את מוחמד עבד אל-והאב. אז אריאל כהן, ספר לנו קצת מהסיפור הגדול הזה של מוחמד עבד אל-והאב. איפה הייתה ההתחלה שלו כמוזיקאי?
عبد الوهاب بعצم يليد مصرين يليد شخونه شنكرت باب شعريه هو جدل لتوخ عالم של תפילה ומוזיקה במובן הדתי. זאת אומרת, הוא גדל במסגד סיד שעורני ושומע שם את שחריפת ועלי מחמוד, והוא גדל לתוך סביבה כזאת שיש לה קשר מוזיקלי במובן הדתי, במובן של מסגד. תחילת המאה ה-20 בקהיר. בהחלט. אתה יודע, זה כמו שאמרת והצגת, זה שנוי במחלוקת מתי הוא נולד. בדרכון שלו כתוב 1910. אוקיי. הילדים שלו באיזה רעיון לפני כמה שנים ראיתי, וזה ממש שהשאר אותי לראות את זה, שאלו אותם, תגידו מתי אבא נולד? והם אומרים, תשמע, אנחנו לא יודעים מתי הוא באמת נולד. אנחנו רק יודעים שהוא יותר צעיר מאום כולסום, הוא נולד אחריה. ככה גדלנו בבית על הידיעה הזאת. אז איך שלא יהיה, הוא נולד בתקופה הזאת, ובעצם הוא מאוד מאוד נמשך לעולם השירה. באותה תקופה זה לעולם השירה במסגד. הוא מספר על עצמו ברעיונות שממש מגיל 4-5 הוא היה מתגנב ככה מתחת לכיסאות של אותם שיוך, והיה פשוט מקשיב לשירה שלהם במסגד, ונמשך מאוד לזה. כמובן שההורים שלו לא רצו שהוא ייחשף למוזיקה באותם שנים. העיסוק במוזיקה היה משהו לא מכובד מספיק, ובגיל מאוד צעיר, בגיל 12, הוא היה מתחיל כבר לברוח מהבית, לצאת לנגן ולשמוע כל מיני הופעות בקברטים, במועדונים ברחבי קהיר, פשוט מתגנב לשם בלי שההורים שלו ידעו. ממש אחרי כמה שנים הוא כבר מתחיל להופיע, ותחת שם במה אחר, מוחמד אל-בגדדי, כדי שלא יזהו אותו, אבל גם השמועה הזאת מגיעה להורים שלו, והוא מספר שהוא היה חוזר לבית וחוטף מכות מההורים שלו על זה, איך אתה לא מתבייש, אתה בורח והולך לעסוק במוזיקה, אבל כנראה שהעיסוק במוזיקה היה גדול ממנו. אתה מספר על נער בן 12 שככה המוזיקה מושכת אותו מהבית לזה, ואני נזכר במשהו שקראתי, סיפור על מוזיקאי אחר בן זמננו שיושב כאן באולפן, וגם בתור נער נמשך למוזיקה שהיא אולי לא מבית הגידול הטבעי שלו, אבל היא חזקה ממנו. אני צודק? אתה צודק בשאר הפרטים חוץ מהדמיון ביני לבין עבד אלוהב כקטונתי. אז ספר קצת על המשיכה שלך, אם כבר הגענו לכאן. המשיכה שלי התחילה מזה שכילד שגדל בבית שההורים והסבים והסבתות עלו ממרוקו בסוף שנות ה-60, אז התרבות הערבית והמוזיקה הערבית בכלל, מרוקאית, מצרית, של כל האזור של המזרח התיכון, גם התרבותי, היא לא זרה לו. זאת אומרת, אני בתור ילד בגיל 4-5-6 הבנתי את הלהג המרוקאי, דיברתי עם סבא וסבתא גם במרוקאית וגם בעברית, מוזיקה קלאסית מרוקאית שמעתי בבית, והתפנית בסיפור שלי לפחות זה שבסביבות גיל 8 אני נחשף לאינטר עומרי של אום כולסום, וזה מיד שובה את ליבי. איך? חבר של אח שלי מהישיבה הביא לו קסטה כזאת, אני זוכר את הצבע שלה בצבע שחור, שנקנתה מהעיר העתיקה בירושלים, ואני שומע את זה ופשוט זהו, אני מבין שכאילו זה נחמד מה ששמעתי עד עכשיו, אבל זה מה שכובש אותי וזה מה שאני הולך לעשות בשארית חיי. והנקודה הבאה זה שזה לא רק עניין אותי מבחינה מוזיקלית, זאת אומרת, לא שמעתי את המוזיקה הערבית כדי ללמוד עוד שיר של אום כולתום או של עבד אל-והאב, זה היה חשוב, אבל זה לא מה שמשך אותי. מה שמשך אותי זה המחקר התרבותי של הדבר הזה. בגיל מאוד קטן אני זוכר את עצמי אומר, רגע, את אינטה עומרי אלחין עבד אל-והאב לאום כולתום, אבל את ארוח למין אלחין ריאד סומבטי. איך יכול להיות? שניהם מצרים, שניהם זה אום כולתום, וזה שירים שונים לגמרי, מה ההבדל? בוא נלמד עוד שירים שסומבטי אלחין. ופתאום אני מבין, משהו אלחין בשנות ה-60, זה סגנון אחר, משהו אלחין בשנות ה-40. אז ההבחנה המחקרית הזאת התחילה לבעבע במגיל מאוד מאוד קטן, ובעצם קצת אחרי זה, ככה בגיל 12, אני כבר אומר, אוקיי, כדי להכיר באמת את התרבות, אני צריך להיחשף אליה מכלי ראשון. לא מספיק לשמוע קלטות, צריך להכיר אנשים שחוו אותה ועשו אותה, ואז זה מיד זורק אותי לתזמורת כל ישראל בערבית, שבעצם התפרקה, שהייתי ממש ילד קטן, התפרקה בשנת 93, ואמרתי, אוקיי, איפה אני פוגש אותם? בחפלות העיראקיות ברמת גן. זה המחזה נחמד, לראות בחור צעיר, בחור ישיבה,
כזה קטן ורזה, מגיע לחפלות של עיראקים ברמת גן, ובסוף ההופעה אני פוגש את הנגנים ושואל אותם, תגיד, מי לחין את השיר הזה? מי כתב את השיר הזה? אחרי פעם, פעמיים הם קולטים שכאילו זה מעבר לשאלות סטנדרטיות, אז אמרו לי, עזוב אותך, למה אחרי הופעה? בוא תבוא מחר לצהריים, תבוא לארוחת הערב, והתחלתי להכיר אותם, והתחילו להיות קשרים מאוד מאוד חמים, במיוחד במיוחד עם זוזו מוסה ופליקס מזרחי, הכנרים המובילים באותה תזמורת, שהיו גם מצרים, וחיו ופעלו במצרים. זוזו מוסה פעל במצרים, בפרעה למסיעה, ניגן לעבדל וואב, ניגן לעבדל חלים, פליקס מזרחי, ניגן לעבדל מוטלב וקרי מחמוד, זה אנשים שעשו את המוזיקה המצרית באותם שנים, בשנות ה-50, בשנות ה-40, דרכם הגעתי לתרבות ו... משם המשכתי. אנחנו חוזרים לסיפור של עבדל וואב, אז מתי בעצם מתחילה הקריירה שלו כמוזיקאי? בעצם עבדל וואב מתחיל את הקריירה שלו בהתחלה כזמר וכנגן עוד, בעיקר בתיאטראות, בקהיר, בתזמורות של תיאטרון שהוא לא היה הפרונט שלהם. היה מחזות של סעיד דרויש, מחזות של עלי קסר, מחזות של נגיב ריחני, שהיה שם מוזיקה, והוא היה בלהקות האלה כנגן עוד וכסולן שיוצא ככה לסולו עם פה ושם, ולאט לאט, או בעצם מהר מהר, הקהל מאוד מבין שמדובר פה על תופעה גם קולית. באותם השנים היה לו קול מצלצל בצורה מדהימה. עבדל וואב נחשב אמנם מבחינת קריירה קולית, קריירה קצרה מאוד, יחסית לזמרים באותה תקופה, אבל באותה תקופה שהקול שלו היה מצלצל, הקול שלו היה מצלצל בצורה יוצאת דופן. והקהל מבין שמדובר פה על תופעה חדשה, ובעצם הוא מתחיל את הצעדים הראשונים שלו בפני הקהל, ומתחיל גם להלחין בעצמו יצירות, וזה בעצם... סוף שנות ה-10 ותחילת שנות ה-20 של המאה הקודמת. בוא נשמע דוגמה מה היא תהיה. אנחנו נשמע את חי פאול, שזה שיר מסוף שנות ה-20, 1928, שהוא כבר זמר מוכר במצרים, הוא כבר מלחין מוכר, אבל שימו לב, בשונה לשיר הקודם ששמענו, שהוא שיר בתקופה טיפה יותר מאוחרת, לא הרבה, פה עבדל וואב שומר על הקלאסיות המצרית, הערבית, במובן הטהור שלה. אין פה שום קריצה למערב, אין פה שום איזו התחכמות ריתמית או מלודית, במובן שלא היה במצרים עד אז. חי פאול,
מוחמד אבדלואב, אני מפחד מה שיש לי להגיד על ליבי. אנחנו בשיחה כאן עם אריאל כהן על מוחמד אבדלואב. כשאתה מספר את הסיפור שלו, אני חושב על שני דברים. דבר אחד, זה בעצם על תרבות שמאפשרת למישהו שבא מהפרברים, שהמשפחה שלו התנגדה, לבוא ולהתקבל ולהגיע אל מרכז הבמה. זאת אומרת, זה ככה, בדמיון שלי זו תרבות מאוד מאוד פתוחה, מה גם שאנחנו יודעים שהוא יעשה מסלול עוד יותר ויקצין עוד יותר וילך לכיוון של תרבות המערב. תראה, בתפיסת העולם שלנו, בהסתכלות שלנו כלפי מדינות ערב או מצרים, אם אנחנו כבר מדברים על מצרים, זה נראה כאילו מדובר בראשית המאה הקודמת על איזה מקום פרימיטיבי, שכוח אל, כזה מקום מאוד מאוד סגור, וההפך הוא הנכון, וזה מה זה ההפך? מצרים של אותם השנים הייתה כל כך מפותחת מבחינה תרבותית, כל כך מעורה בעולם המערב, וכל כך מנסה להידמות לאירופה, במיוחד בעקבות הבריטים והצרפתים, שהיו כל אחד בזמנו במצרים, והשאירו חותם תרבותי גדול מאוד. הלבוש, השפה, איפה שמענו מדמוזל? בתחילת שנות ה-20 אנחנו רואים בסרטים המצרים מדמוזל או כל מיני מילים וכאלה הגיגים בצרפתית, ובעצם התרבות המצרית של אותם השנים, אני לא מדבר על כל מצרים, כמובן לא הכפרים, אלא מרכז העניינים, כמו שקוראים לזה, קהיר, הייתה מאוד מאוד מודרנית ומאוד מתקדמת, וככל שנתקדם בתוכנית לשנות ה-30 וה-40, אנחנו נראה שזה עוד יותר מתקדם, וזה תמיד מתכתב איכשהו, אמנם עם דיליי, אבל זה תמיד מתכתב עם כל מיני דברים שעשו בהוליווד. מגמות בתרבות המערב. ומגמות בתרבות המערב, גם מוזיקלית וגם קולנועית, אפילו הלבוש, הדיבור. אבדלואב מספר שכשהוא נסע עם אחמד שאוקי לצרפת, פשוט לימד אותו איך לאכול עם סכין ומזלג נכון. והדברים האלה השפיעו עליו, לאו דווקא במובן של הסכין והמזלג, אלא את המובן התרבותי הגדול והפתוח הזה שהמערב הביאו לעולם, הערבי הביאו, או שזה נכנס איכשהו. ואם כבר הזכרנו את אחמד שאוקי ואת אבדלואב, אז זה הזמן לדבר, זה באמת אותם השנים. אבדלואב מכיר את אחמד שאוקי באמצע שנות ה-20, 1924 ליתר דיוק. מי היה שאוקי? אחמד שאוקי היה אמיר השוערת. אמיר השוערת זה נסיך המשוררים של העולם הערבי, עד היום המשורר המכובד ביותר של העולם הערבי, ודאי וודאי בעת האחרונה, זה אחמד שאוקי. ואחמד שאוקי שמע על אבדלואב עוד שהוא היה ממש מתגנב למופעים האלה בתור ילד, וכעס, אמר, איך ייתכן שילד כזה מסתובב פה במועדונים שיש חשיש ויש אישון, וזה לא מכובד, זה לא חינוכי? אבל אחרי כמה שנים, הוא פגש אותו שוב פעם בהופעה, ואמר לו, תשמע, כשהיית קטן זה משהו אחר, לא עודדתי את התהליך, אבל עכשיו הגיע הזמן באמת שהעולם יכיר אותך. ואחמד שאוקי ניצל את כל הקשרים הפוליטיים שלו, עם סעד זרלול ועם כל האליטה של קהיר של אותם השנים, ובעצם הכניס את אבדלואב להופיע בקוקטלים ובהופעות פרטיות בבתים האלה של האליטה המצרית. בעצם אבדלואב התחיל תהליך הפוך. זמרים אחרים מתחילים קודם כל מהעם, ואז הם מגיעים לאליטה. אבדלואב ישר התחיל עם האליטה, ובעצם ככה הוא כבר מיתג את עצמו בתור, אני לא זמר של חפלות, הופעות כאלה בבתי קפה במצרים, אני זמר של האליטה של מצרים. ובעצם אחמד שאוקי אומר לו, בוא, אני אכיר לך את העולם הגדול. לקח אותו לפריז למשך מספר חודשים, שם אבדלואב פתאום נחשף לאופרות, נחשף למוזיקה קלאסית מערבית, לסאונד אחר, לאסתטיקה אחרת של מוזיקה שהוא היה רגיל לשמוע עד אז. בעצם הוא מביא את המטען התרבותי הזה לתוך מצרים ולמוזיקה שלו. אז בוא נשמע אולי דוגמה לאחת ההשפעות הראשונות של מוזיקה מערבית שמוחמד אבדלואב מכניס לתוך המוזיקה שלו, מה זה יכול להיות? אז מעבר לשיר הראשון שפתחנו איתו, חיבשת אל חוריה, ששם שומעים באמת ציטוט מערבי, השיר הבא הוא משנת 1946, אל אמח אל לילה, אל אמח. זה שיר שעד היום במצרים, בתקופת הקציר של החיטה, אין כמעט כפרי, פלח, במצרים שלא קוצר את החיטה ומפזם לו את השיר הזה להנאתו. אל אמח זה שיר מתוך סרט, וגם פה אנחנו נשמע פתיח שהוא מצוטט ממוזיקה קלאסית מערבית. בואו נשמע את זה.
لك وتزيدوا القمح الليله الليله ليله عيدوا يا رب تبارك تبارك وتزيدوا يا رب تبارك يا رب تبارك يا رب تبارك وتزيدوا لولي ومشبك على عودو والدنيا وجودها من جودو لولي ومشبك على של מוחמד עבד אל-והאב. גם כאן זה תזמורת פירקתל נור, נכון? כן, זה בעצם דואט של אמל שהין ואקרם עודה, זמרים נהדרים, וזה מתוך סדרת קונצרטים שעשינו למוחמד עבד אל-והאב ממש לפני מספר שבועות, סיימנו אותה. והשיר הזה, כמו ששמעתם, נכון, הוא בערבית, הוא בשפה הערבית, אבל הוא מאוד מאוד לא ערבי. Mm-hmm. אתה שומע מז'ור מערבי, זה לא המז'ור הערבי, העג'ם, הסולם הערבי, אלא ממש מז'ור מערבי, מתנהגות מלודית וריתמית של מוזיקה מערבית. במקור זה דואט של עבד אל-והאב עם זמרת אחלם, וזה היה ביצוע שלנו. שגם דואטים זה פטנט שלו. כן, בהחלט. אם כבר הגענו לדואטים, אז הדואט בעולם הערבי זה בהחלט דבר חדש. זה קיבל תנופה מאוד מאוד חזקה בזכות סרטי הקולנוע, ועבד אל-והאב היה חלוץ של הקולנוע המוזיקלי במצרים. מושפע מן הסתם מסצנות הוליוודיות של שחקן ושחקנית, שבאמצע הסרט פורצים בשיר שככה משקף את היחסים ביניהם. בדיוק, אז עבד אל-והאב והבמאי של הסרטים שלו, מוחמד קרים, דאגו תמיד בכל סרט של עבד אל-והאב להביא לצידו זמרת, שהיא לא שחקנית, אבל עשו אותה שחקנית, אבל היא זמרת עם קול מצלצל וזמרת מאוד טובה, ובעיקר לא מוכרת, ובעצם בזכות החשיפה הזאת בסרט עם מוחמד עבד אל-והאב הגדול, היא פתאום זוכה אחרי הסרט להיות זמרת גדולה. זה קרה ממש עם כל הזמרות שהופיעו איתו בסרטים.
זה מוביל אותנו לשיר הבא שלו, דואט שלו עם לילה מורד, ידי נעים, מתוך סרט יחי אל חוב משנת 1938. גם פה יש השפעות מערביות, ולא רק, אנחנו נשמע קסטנייטות פלמנקו וקול מדהים שלו ושל לילה מורד. הזמרת שהייתה ממש בתחילת דרכה, היא התחילה להקליט כמה שירים לפני זה, אבל הסרט הזה הוא בעצם הפריצה הגדולה שלה, ומשם היא הפכה להיות סטאר במצרים עם 28 סרטים ומאות לעיתים, ועד היום היא מושמעת, אז, וגם היא בעצמה זוקפת את הפרסום וההצלחה האדירה לסרט הזה עם עבד אל-והאב. في الهجر ذا والخصام وكان صدودك عذب وكان صدودك عذب حرم ומוחמד עבד אל-והאב בדואט. אריאל, אתה מדבר על זמר שעושה ויוצר ומוזיקאי שעושה מין את הדרך בכיוון ההפוך, כלומר מתחיל באליטה ולא ככה פורץ מלמטה למעלה. אז איך קיבלו אותו בני העם המצרי, שהם הרוב במצרים, הם פחות משכילים, איך הם קיבלו את ההשפעות המערביות שהוא מביא לתוך המוזיקה שלו? אז יאמר לזכותו של עבד אל-והאב שלמרות כל מה שאנחנו מציירים בדמותו, כביכול את המערביות והמודרניות והקריצה למערב וההתכתבות עם המערב, הוא תמיד תמיד דאג ביצירות שלו גם להישאר מצרי אסלי. זאת אומרת, אם בסרט אחד יש לו שיר כמו ששמענו עכשיו, אז באותו הסרט יהיה לך יאו אבור אולי, שיר ערבי, קלאסי, מקם רסט. זאת אומרת שהוא מגיע לאוזניים של כל הקהל המצרי. הסרט יכול לתקשר גם עם האליטה של מצרים וגם עם הפלחים של מצרים, ובעצם זה מה שגרם לו להיות הזמר של העם המצרי והמלחין של העם המצרי, כי הוא תמיד דאג, למרות שאני עושה יצירות שהן מיועדות
או מכוונות לאוזניים מודרניות יותר, משכילות יותר, אלגנטיות יותר, אני תמיד דואג שיהיה לי גם כתשובה לקהל הפחות מודרני, ובמאזן, אם נסתכל על כמה שירים כאלה הוא עשה וכמה שירים כאלה הוא עשה, זה כמעט שווה בשווה. מעניין, זה, הוא היה מודע לזה? זאת אומרת, חושב שהוא עשה את זה במודע? תראה, לצערי הרב לא זכיתי לדבר איתו מעולם, אבל מכל מה שלמדתי עליו ודרכו ודרך רעיונות שלו, עבדלו הבא היה מודע לכל דבר שהיה מסביבו, ואין דבר שהוא עשה בלי להתכוון. אין באישיות שלו משהו שהוא עשה במובן ספונטני, זה הכל עם כוונה, והוא טיפוס מאוד מחושב. אז אין ספק שהוא ידע, הוא היה גם ער לביקורות, העולם הערבי בכלל ובמצרים בפרט די קטלו אותו. אנחנו היום מסתכלים על עבד אל-והאב כמוזיקה קלאסית של העולם הערבי, מוסיקל אגיאל, בכל מיני כינויים של שהוא נכסה צון הברזל של המוזיקה הערבית, אבל כשהוא התחיל את הקריירה שלו, ולא רק כשהוא התחיל את הקריירה שלו, אפילו בשנות ה-40 וה-50, מסתכלו עליו בתור הורס התרבות הערבית, או אויב האסלאם, ולאחרון למוסלמין, הסתכלו עליו בתור אויב האסלאם. איך אתה מכניס פתאום תרבות מערבית לתוך העולם שלנו וסוחף אנשים אחריך? אז הוא היה חייב לאזן את זה, איך שהוא להראות להם, אני לא רק האויב, אני גם בצד שלכם, אני פשוט רוצה לחשוף את העולם הערבי לעוד מטען תרבותי שבא ממקום אחר, ובעצם אם המוזיקה הערבית ממשיכה לחיות עד היום, כמובן שהיא קיבלה תפנית מאוד שונה, אנחנו בטח נדבר על זה בהמשך, אבל אם היא חיה עד היום, זה בזכות התהליכים האלה שעבד אל-והאב התחיל, וגרם למוזיקה הערבית להיפתח לעוד עולמות, ולא להישאר רק בעולם הצר המדהים, אבל הצר שהיא הייתה בו עד אז. מה אנחנו הולכים לשמוע עכשיו? השיר הבא גם הוא מתוך סרט, סרט קצת יותר מתקדם בשנים, ים ספר וחדק, באמת, מי שמכיר את היצירה של עבד אל-והאב, ים ספר וחדק זה אחד הלהיטים הגדולים, פה אנחנו נשמע באמת, כל הפתיח של השיר, הוא ממש מתכתב עם פלמנקו ספרדי, קסטנייטו, צולם באווירה ספרדית, אקורדיון, שמזכיר איזה שנסון צרפתי, ים ספר וחדק. مسافر وحدك وفقتني لتبعد عني لتبعد عني وتشغلني ودعني من غير ما تسلم ودفع قلبي انا مسلم ودعني من غير ما تسلم ودفع قلبي انا مسلم دعني يا دموعها دموعها بتتكلم دعني يا دموعها دموعها بتتكلم مسافر وحدك وفايتني لتبعد عني لتبعد عني وتشغلني Thank you.
هلا بقى ما تجيني واتسنى ים ספר וחדק של מוחמד עבד אל-והאב. חבל שאנחנו לא יכולים לראות את הקליפים האלה מתוך השירים, ככה שגם מייצגים כל כך יפה את התקופה הזאת, כפי שאפשר לראות ביוטיוב. אני חושב על ההשפעות המערביות שמוחמד עבד אל-והאב מביא לתוך המוזיקה הערבית. אולי בעצם הוא עושה איזושהי פעולה של קלקול, משהו שככה הורס את האותנטיות של המוזיקה הערבית המסורתית המקורית, כפי שבאמת, כמו שאתה אומר, שימו אותו. כי ברגע שאתה פותח את הדלת, והזכרת את זה קודם, אתה מגיע גם להשפעות של ימינו, של מוזיקה שככה נשמעת בכל העולם אותו דבר. הטענה הזאת היא בעצם טענה שנטענה לאורך השנים בקריירה של עבד אל-והאב, זה שפתיחת הדלת הזאת שאתה עושה היא בעצם יותר קלקול מאשר משהו חיובי. עבד אל-והאב פעם סיפר שהוא דיבר עם אחמד שאוקי. עכשיו חייב לציין שהקשר בינו לאחמד שאוקי הוא לא כל כך ארוך, הוא אמנם השפיע עליו כל כך הרבה, אבל אחמד שאוקי מת בשנת 1932, זאת אומרת שכמה שנים כבר עבד אל-והאב זכה להיות בקרבתו מ-1924, ובכל זאת הוא אומר, פעם דיברתי עם אחמד שאוקי על הביקורת הזאת שיש עליי, ואחמד שאוקי אמר לו, תשמע, כל מה שיכתבו עליך בעיתון, וכל ביקורת שלילית שתהיה, אתה בסך הכל לוקח את העיתון ודורך עליו. זאת אומרת, מה שנכתב שם נכתב, אבל בסופו של יום אתה מגיע למצב שאתה דורך על זה. אז אתה ממשיך בשלך, אתה עושה את התהליך כמו שאתה מבין, וחייב באמת לומר לזכותו של עבד אל-והאב שהתהליכים האלה שהוא יצר הולידו, זה בעצם הסעיף הבא שלנו בתוכנית, הולידו דברים שלא היו עד אז, עם זמרים כמו עבד אל-חלים חאפז, שזה הכוכב הבא, הכוכב הגדול של שנות, אמצע שנות ה-50, שנות ה-60, ה-70 של מצרים ובכלל בעולם הערבי. בן אדם כמו עבד אל-חלים קיבל גושפנקה לשיר בסגנון שהוא שר, והמלחינים שהיו באותם שנים שהלחינו לו, מוחמד אל-מוגי, כמאל טוויל ואחר כך בלי חמדי, שהלחינו בסגנון החדש הערבי, זה כל זה תוצר של מה שעבד אל-והאב החל. זאת אומרת, אילולא עבד אל-והאב בא לעולם ועשה את מה שהוא עשה, לא היה אנשים כמו עבד אל-חלים, כמו ורדה, כמו נגאת. זה תוצרים בעצם של המהלך הזה שעבד אל-והאב החל. אז יש מתנגדים למהלך, ועדיין אי אפשר לשלול, מפני שאם היום אנחנו מדברים על מוזיקה ערבית, כביכול, בזלזול, המוזיקאים המעורכים מדברים על המוזיקה הערבית של ימינו, בזלזול, זה בגלל שאין באמת שם מוזיקה, זה באמת פופ, בשפה הערבית, עם אלמנטים כאלה ואחרים שקשורים למוזיקה קלאסית ערבית, אבל זה מאוד מאוד רחוק משם. עבד אל-והאב, גם המתנגדים הגדולים שלו, לא זלזלו ביכולות האומנותיות שלו, רק אמרו שזה פורץ גבולות מדי, אבל אף אחד לא זלזל, כי אי אפשר לזלזל בפירמידה הרביעית של מצרים. מה תהיה היצירה שנשמע אפרופו מה שסיפרת? היצירה הבאה היא בעצם התפנית בקריירה שלו. עבד אל-והאב מתחיל לאבד את קולו המצלצל, כמו שאנחנו שומעים, בשנות ה-30 וה-40, ואיפשהו ככה, באמצע שנות ה-50, הוא מבין שהברק המדהים שהיה בקול שלו הולך ונסדק ונעלם, ואז בהחלטה שאני חייב להודות, החלטה שאני מעריץ אותה, לפחות מהמוזיקאים שאני מכיר, ממשיכים לשיר עד שהם מתים. אבל עבד אל-והאב אמר סטופ, אני כבר לא זמר כמו שהייתי, שחקן אני גם לא כמו שהייתי, הוא הפסיק לייצר סרטים, זה לקח לו כל כך הרבה אנרגיה וזמן, ואז הוא מתחיל להוריד המון במינון של ההקלטות של שירים לעצמו, מתחיל להלחין מוזיקה לאחרים. ובעצם משנות ה-50 הוא הופך להיות מלחין שאנשים רק זמרים וזמרות רק מייחלים לקבל לחן מעבד אל-והאב. זה מתחיל עם לילה מורד, ממשיך דרך עבד אל-חלים חאפז, נגאת, פייזה אחמד. אנחנו נשמע את מינק יא גריחני. זה שירים תקופת שירים שאנחנו נשמע כבר קול אחר של עבד אל-והאב. המאזינים שלנו פתאום ישמעו איזה בס כזה, איזה משהו נמוך. מוזיקה מדהימה ביופיה, אני מאוד אוהב את השירה שלו פה, הוא כנראה פחות אהב, ולכן הוא התחיל להלחין לאחרים, אבל בואו קודם כל נשמע את זה. Thank you.
جرحني مش راضي تصرحني لا أمل بيفرحني ولا يأسي ريحني لا أمل بيفرحني ولا يأسي ريحني آه منك يا جرحني آه منك يا جرحني جرحني بشوك وردك ورميني في النار حبي أنا أقدر على بعدك لو يطاولني قلبي يا جرحني بشوك وردك ورميني في النار حبي أنا أقدر على جرحني بشوك وردك ورميني بالحب آمنك يا جرحني محمد عبد الوهاب مבוגר יותר עם קול נמוך יותר וכמו שהמאזינים שלנו שמעו בשיר העיבוד מעבר ללחן עצמו, העיבוד הוא כל כך שונה. יש פה פתאום כל מיני כלי הקשה דרום אמריקאים, ופתאום נשיפה מערבית, ופסנתר, והכל מקבל תפנית אחרת, צבע חדש, וחייב להגיד שכל תהליך כזה שעבד אל-והאב פרץ והיה הראשון, חוד החנית, שעושה את זה, מיד כל המלחינים הצעירים שהיו סביבו, המשיכו את זה. זאת אומרת, באותם שנים, מוחמד אל-מוגי, כמאל טוויל, המלחינים המצריים המפורסמים, המשיכו את המהלכים האלה. זאת אומרת, עבד אל-והאב תמיד, תמיד, בכל שלב בקריירה שלו, היה הפורץ דרך הראשון. הוא פתח את השער, ואחריו נכנסו כולם. התהליך הבא, שהוא פתח את השער, נקרא לזה, זה להלחין יצירות אינסטרומנטליות. עד אז... לא היה יצירות אינסטרומנטליות מצריות, אלא כל מה שרצו לנגן בעולם הערבי בכלל ובמצרים בפרט, זה יצירות מטורקיה. סמאי, לונגה, יצירות שלמדו המוזיקאים של הדור הקודם בטורקיה, למדו באיסטנבול והביאו איתם למצרים, ועבד אל-והאב אמר לעצמו, עוד באמצע שנות ה-20, כשהוא לימד במעד אל-מוסיקה אל-ערבייה, המכון למוזיקה הערבית, הוא לימד שמה ואמר, לא ייתכן שאין לנו יצירות אינסטרומנטליות משל עצמנו. אנחנו רוצים לנגן משהו אינסטרומנטלי, אנחנו צריכים לפנות לטורקיה, לא, לא ייתכן. והיצירה הבאה שנשמע נקראת עזיזה, אין כמעט היום הרכב בעולם שמנסה, לאו דווקא הרכב הערבי, הרכב שמנגן אפילו פיוז'ן או מוזיקת עולם, או מוזיקה שמחברת בין מזרח למערב, שלא מנגן את עזיזה, זה קטע מדהים ביופיו, קטע לא קשה לנגינה, אבל יש בו רוח כל כך יפה, ופתאום אנחנו שומעים פה אקורדיון ופיקולו, לצד קנון ועוד, חגיגה של צלילים. Thank you.
עזיזה, קטע אינסטרומנטלי שכתב מוחמד אבדלוואהב, שאנחנו מקדישים לו את השעה הזאת במלות, לפי אחת הגרסאות, 120 שנה להולדתו, עם אריאל כהן, מנהל המוזיקלי של תזמורת פירקת אל נור. אנחנו מגיעים לקראת סיום התוכנית שלנו, שהוקדשה למוחמד אבדלוואהב, ואנחנו מסיימים, איך לא, עם שיתוף הפעולה של שני השמש והירח, איך נקרא לזה, מוחמד אבדלוואהב ואום קולטום. איך שני הענקים האלה התחילו לשתף פעולה? בהחלט, בהחלט. גולת הכותרת של שיתופי הפעולה שלו, זה השיתוף פעולה עם אומו קולסום. אומו קולסום זה, זאת אומרת, הזמרת הגדולה, קאוקה בשרק, כוכבת המזרח, הזמרת הגדולה של העולם הערבי לדורותיו עד ימינו, וגמל עבד אל-נאסר מבין שיש פה בעיה. יש אומו קולסום ויש אבדלוואהב, כאלה כוכבים גדולים במצרים, והם לא משתפים פעולה. במשך עשרות שנים, זה לא ייתכן. הוא ביכולותיו ובקשריו האישיים עם הדמויות הללו, אומר להם, תשמעו, לא עכשיו, עוד 50 שנה, כשלא נהיה פה כבר, הילדים והנכדים שלנו, העם המצרי, יגידו, איך יכול להיות ששני הפירמידות הללו לא נפגשו מעולם, לא ייתכן. אתם חייבים לעשות שיתוף פעולה, לפחות אחד. שניהם אומרים כן, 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 מנסים איכשהו להתחמק מזה, גמל עבד אל-נאסר לא נותן להם להתחמק מזה, ממש תהליך של כמה שנים, ובסוף, פרי השיתוף פעולה הראשון, אם אתה אומרי, אם אתה אומרי, השיר שזכה למכור מיליון תקליטים בשבוע הראשון שהוא יצא, ובאמת היה וואו גדול במצרים, עבד אל-והאב, המלחין הגדול של המוזיקה הערבית, אום קולסום, הזמרת הגדולה של העולם הערבית, נפגשים ומשתפים פעולה, משם זה רק המשיך לעוד שירים, סך הכל 10 שירים, הוא הלחין לה, בעצם זה שלהי הקריירה שלה, ממש 10-15 שנה האחרונות של הקריירה שלה, הלעיתים הגדולים שהוא הלחין לה, גרמו לזה פריצה מהודשת בקריירה שלה, למרות שהקהל תמיד אהב אותה, אבל בשנים האחרונות הקהל הצעיר הלך קצת למחוזות של עבד אל-חלים, פריד אל-אטרש, אומנים קצת פחות קלאסיים במובן הכבד של המילה, והשירים הללו של עבד אל-והאב שהוא הלחין לה, פשוט גרמו להזניק את הקריירה שלה שוב, זה עשה טוב לשניהם. ואנחנו בפירקת נור, בדיוק אולי זו הזדמנות לספר לכם שאנחנו ממש ממש בשבועות הקרובים מעלים סדרת קונצרטים שנקראת אינטה עומרי עם הזמרת ויולט סלמה והזמרת ריהם חמדי, זמרות מדהימות עם עבודה מדהימה של חברי וחברות התזמורת, אני חייב להודות, שמשקיעים כל כך הרבה מזמנם ומכישרונם, וסדרה שמוקדשת כולה למוזיקה של אומו קולסום הגדולה, כמה שרק אפשר להקיף את הכוכבת הגדולה הזאת, וזו סדרה שתעלה ברחבי הארץ, צפון, דרום, מרכז, ירושלים. תכנסו לפייסבוק שלנו, תתעדכנו ותראו, ואתם מוזמנים. אני אשמח לראות אתכם. ואני חושב שאי אפשר לא לדבר על עבד אל-והאב, ובמיוחד שמזכירים את המילה אומו קולסום, ובלי לשמוע את אינטה עומרי עם הגיטרה החשמלית, שהייתה וואו בשנת 64 במצרים. אז עם השיר הזה אנחנו מסיימים את התוכנית שלנו, אריאל כהן, פירקת אל-נור, תודה רבה לך על השעה הזאת. תודה לך. תודה גם לענבל וסלי על ההפקה, ולמיכל כהן על הביצוע הטכני, אני ליאור פרידמן, ואנחנו ניפגש כאן גם בשבוע הבא עם אורח או אורחת, שיביאו לנו מוזיקה מעולם שונה ואחר. להתראות.